חייל. חייל. הוא בכלל נמתח. שימו לב, אתם עולים על הטקס. עולים. מייצגים את חטיבת גולני. מה אכפת לי? מייצגים את חטיבת גולני בכבוד. נעשה קצת תסאחים. בסדר? הולכים גב ישר. אני הולך כמו ברחוב, יד מוגרפת. אגודל. שמורת אצבע אמר, פשוטות אחיזה. ואני הולך ישר כמו ברחוב. חייל, תגיע לכאן. המסדר ידגל את נשקו. דגל. לא אמרת לי. שייק. תות בננה. שייק תות בננה. קלתי אותך. המסדר ידגל את נשקו, החטף, התקלתי אתכם. חייל, למה אתה הולך ככה? די עם היד. היה, אני לי.